מה נשמע על הדעת להתפלל? לא נחזור על ההתנצלות שהייתה שאנחנו לא תמיד עומדים במקצב הראוי, אבל uh, שאפשר אנחנו תופסים. הסוגיה, אנחנו עדיין בסוגיה של איך קמים בבוקר, איך אתה משקים את עצמך. ויש, אחת הסוגיות שעסקנו בלימודים הקודמים של הדעת להתפלל זה מה התודעה שאיתה אתה צריך לקום. אבל יש עוד סוגיה שעומדת ביסוד, ביסוד ספרות הקבלה והחסידות. והסוגיה הזאת היא, מה הערך של הדברים שאתה עושה? אחת השאלות הגדולות בספרות הקבלה זה, האם מה שאתה עושה מסמל משהו? זאת אומרת, הוא רק ביטוי למשהו אחר? או מה שאני עושה באמת פועל פעולה יוצא דופן? והדברים נוגעים היום לנטילת ידיים. קמנו בבוקר, אמרנו, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה ממונותיך. והסברנו מה המשמעות של המודיעני הזה וכמה, וכמה כמה עוצמה יש באמירת מודה הראשונה על הבוקר. ואז, אולי נקרא לכם את ההלכה. יש שתי דעות באיך נוטלים ידיים, אנחנו לא ניכנס להיבט ההלכתי, אבל רק נבין אותו בקצרה, כאילו... הרעיון הוא שאדם קם בבוקר, הוא נוטל את ידיו. על פי, על פי חסידות, אתה אדם קם, הוא, הוא לא יוצא מהמיטה לפני שהוא נוטל את הידיים. זאת אומרת, הוא נוטל את הידיים ליד המיטה, אם נטלה, ואחר כך הוא uh, מצחצח שיניים ועושה כל מה שצריך, ואז נוטל ידיים שוב ומברך. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים. בואו רגע נקרא את זה בתוך uh, שולחן ערוך, ונבין, שאלה גדולה היא, בשביל מה נוטלים ידיים? מה המשמעות של נטילת ידיים? מה, איך זה תורם? זוכרים אם פתחנו את, את הרעיון הגדול שלנו? האם מה שאני עושה מסמל משהו אחר? אני נותן לי ידיים כי זה מסמל משהו, או מה שאני עושה משפיע על התודעה שלי, על האופן שבו אני מבין את הדברים, או מה שאני עושה באמת יוצר השפעה, גם אם זה לא עובר לי דרך השכל. גם אם לא הבנתי במה מדובר, באמת נוצרת לי פה השפעה. בואו רגע ניכנס לתוך, אממ, לתוך ההלכה עצמה, ומתוכה נבין את הרעיון. לפי, אומר ככה, הלכות נטילת ידיים, לפי שהאדם קם בבוקר ממיטתו, הוא כמו בריאה חדשה. דיברנו כמה פעמים על ההתחדשות הזאת, שאדם קם, בלילה הוא היה אחד חלקי שישים במיטה, ועכשיו הוא מתחדש בכל האיברים שלו, בכל כוחות הנפש שלו, לעבודת הבורא יתברך. לכן צריך להתקדש וליטול ידיו מן כלי. גם פה, אחת הנקודות החשובות, בכלל, אתה לא יכול לשים את הידיים מתחת למים, אחד הדברים החשובים, מה שנקרא כוח גברא. שאדם חייב בכוח עצמו להחליט שהוא עושה. זה רעיון שעובר כחוט השני בה, בהרבה דברים. אתה חייב להיות פעיל, אתה חייב לבחור, אתה חייב להיות אקטיבי. כמו כהן, וכאן הוא מביא לנו כמה הסברים, כמו כהן שהיה מקדש ידיו בכל יום מן הכיור, קודם עבודתו. וסמך לנטילה הזו מן המקרא, המקור, מאיפה? הוא מביא את המקור, ויש עוד טעם לנטילה. מקור אחד, שהכוהנים, לפני שהיו עובדים את עבודתם בבית המקדש במשך כאלף שנה, היו נוטלים את ידיהם, גם את רגליהם. ואחת הסיבות שבגללה אנחנו נוטים ידיים, בגלל שהם היו קמים בבוקר לעבודתם, נוטלים ידיים, גם אנחנו נוטלים ידיים. אוקיי, זה עדיין לא אומר לי שום דבר. והסיבה השנייה, שהיא קצת מיסטית. ועוד יש טעם לנטילה הזאת. לפי שבשעת השינה נסתלקה מהאדם נשמתו, הקדושה, ובאה הרוח טומאה ושורה על גופו. וכשניאור משנתו מסתלק רוח הטומאה, הרי הוא התעורר, טומאה זה העדר חיים. האדם ישן, היה לו מעט העדר חיים, רוח טומאה, עכשיו הוא קם, רוח הטומאה נעלמת, אני מסביר מה שאני בעצמי לא כל כך מבין, ואז נשאר, אומרים לו, מכל גופו הרוח הסתלקה, חוץ מן אצבעותיו, נשאר לו קצת באצבעות, רוח טומאה שאינו עובר מעליהם. עד ששופך עליהם מים שלוש פעמים לסירוגין, ואז רוח הטומאה מסתלקת. ואז הוא מסביר איך נוטלים ידיים. אוקיי, ז זו ההלכה עצמה, ואני לא כל כך הבנתי עד הסוף, אני חייב להבין. מההסבר הזה, אה, מה הכוונה ש... למה אם הכוהנים עשו זאת, גם אני צריך לעשות את זה? הרי גם הכוהנים עושים הרבה דברים, שאנחנו לא עושים אותם. אז למה על הבוקר אני חייב ליטול ידיים? הגיוני לשטוף ידיים. הגיוני. וכל מי שלמד בחינוך דתי, יודע שנטילת ידיים היא מוטמעת בו. כאילו, הוא קם, הוא חייב לטול ידיים. זה, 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 הוא לא יכול להכניס ידיים לעיניים, לפה, הוא, זה, זה כאילו בלתי אין, זה כמו התניה פחות או יותר. אבל, ומי שלא, אז אפשר לשטוף ידיים. מה הרעיון של נטילת ידיים מכלי דווקא? אוקיי, שבחרתי, אבל בחרתי מה? ולמה לברך את זה? מה הברכה פה? ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו על נטילת ידיים. למה אני צריך לברך עכשיו במדילת ידיים? מה, מה הרעיון? בואו נתחיל רגע מהברכה, ננסה להבין את זה. אדמו"ר הזקן כן, שותח לנו הסבר מרתק, מעמיק מאוד, שכדי להוריד אותו למטה אנחנו נצטרך לעבור מסע קצר, אבל לתפוס בעצם את מה שהוא אומר, ואם זה יהיה קשה אז אדמ, תעצרו אותי ואני אנסה לדייק את הדברים. קודם כל נתחיל מהברכה עצמה. מה זה ברכה? ברוך זה מלשון הברכה. זאת אומרת, כשאני אומר ברוך, זה כמו ואברך אב, אב, את הגמלים. כשאני מוריד את הגמלים על הברכיים, אני אומר ברוך. כשאני אב, אברך, זה מלשון להוריד משהו למטה. ברוך אתה. זאת אומרת, אני לוקח משהו שהוא גבוה, את האור הבורא, ואני מבריך, כאילו מוריד אותו למטה, לתוך החיים שלי. ואומר, מוריד את עצמות הבורא, את הכוחות הגבוהים של הבורא למטה, בכל בריכה. זאת אומרת, אשר קידשנו במצוותיו. קידושים, יש להם שני מובנים משמעותיים. קידושים, מובן אחד של קידושים זה הבדלה, שבני זוג מתחתנים, הם מבדילים את עצמם מן העולם. זה היבט אחד. וההיבט השני זה שהם מתחייבים. זאת אומרת, אני גם מובדל מן העולם, ואני גם מתקדש, ואני גם, ואני גם הופך להיות אחד עם מי שבחרתי להתקדש איתו, עם העניין שאני מקודש בו. כשאדם מתקדש, הוא מבדיל את עצמו מדברים אחרים, והוא מתמקד בדבר מסוים. כשאדם מתחתן, הוא מבדיד את עצמו מכל העולם, והוא בוחר רק בה, ואני מקודש רק לה. זה קידושים. ואני אומר, ברוך אתה. אני מוריד את האור הכי גבוה לתוך המציאות שלי, לתוך אתה, לתוך מובן של נוכח, ואומר, אוקיי, ברוך אתה, אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו. הקידושים שאנחנו מייצרים פה הם על ידי שנתת לי איזה מסלול עבודה. קידשנו במצוותיו. יש פה תהליך של... קידושין. ועכשיו, מה, מה ההתקדשות כרגע? איך אני עכשיו, אני עכשיו הופך את הבורא להיות אחד, אחד בעולמי, ואני איתו באופן יוצא דופן, ואני עובר תהליך שהוא, שהוא על פניו נראה שיש בו עומק רב, על נטילת ידיים. אוקיי? מה זה על נטילת ידיים? בשביל להבין את נטילת ידיים, אנחנו צריכים לקפוץ לאדמו"ר הזקן. ואדמו"ר הזקן פותח ב... את האמת שזה ביאור, זה נקרא שער נטילת ידיים, למי שמתעניין, של אדמו"ר הזקן, שהסברה היא שכתב אותו הנכד שלו, אדמו"ר האמצעי, דברים אולי לפי אריכות הכתיבה, שבו הוא מסביר מה הרעיון של נטילת ידיים, מה, מה הולך שם, ואני כבר אומר לכם שזה קשור לרגשות, וזה קשור לאיך שאני תופס את הסביבה שלי, ואיך שאני מתייחס לאנשים אחרים, ואיך שאני מתייחס בכלל לבוקר שלי. אז בואו רגע נבין, הוא אומר ככה עוד מעט אדמו"ר הזקן, להבין עניין נטילת ידיים. הנה צריך לראות, הוא שואל שתי שאלות. מה שראו חכמי ישראל לתקן נטילת ידיים בזמנם בכלל, הי"ח דברים שגזרו. אז מי שנתקל, מי, מי שמכיר, היו 18 דברים, תקנות, שבית שמאי גברו בהם על בית הלל, 18 תקנות סך הכל, והם נקבעו בערב אחד בעליית בן גוריון, בן גריון, עליית חנניה בן חזקיה בן גוריון. 18 דברים, כתוב, שהם התקבלו והם לדעת בית שמאי. בדרך כלל ההלכה נפסקת על פי בית הלל, פה 18 דברים נפסקו על פי בית שמאי. בתוך ה-18 דברים הללו, זה מאוד חשוב הנקודה הזאת, היא נראית כאילו שטחית, בתוך ה-18 דברים הללו, מה קבעו? את ברכת נטילת ידיים ואת הנטילת ידיים. עוד פעם. עד ימי חנניה בן חזקיה בן גוריון. לא נהגו לטול ידיים ולברך עליהם. בימים הללו, בזמן הזה של בן גוריון, קבעו שמה שזה היה בערך לפני חורבן הבית, לפני חורבן בית המקדש, הוא היה קרוב של בית שמאי ובית הלל, מה קבעו? את, של נט... את הברכה של נטילת ידיים ואת הברכה על נטילת ידיים. אז אדמור <אז> הזקן כן שואל, רגע, צריך להבין נטילת ידיים? מה הרעיון? לפני שאנחנו מבינים מה הרעיון של נטילת ידיים, מה צריך להבין? למה דווקא אז? מה קפץ פתאום על חכמים שקבעו עכשיו את אחד העניינים הללו? מה, מה, מה זה רלוונטי? למה דווקא אז? מה קרה? אוקיי, זה עניין אחד, זו השאלה שעומדת לנו אמ, למעלה. עוד הקדמה. אמרתי לכם שזו הבנה שהיא קצת קשה, אנחנו תופסים כמה הבנות ואנחנו נקשור אותן בסוף את כולם ונקלוט אותן כמקשה אחת. עוד הבנה. אחת אמרנו, הברכה, אני לוקח משהו, מוריד אותו לתוך המציאות שלי ולדוע, ועל על ידיו אני מתקדש. דבר שני, מה הם הידיים? זוכרים ששאלנו, אה, בכל דבר בספרות הקבלה, כל דבר גשמי הוא ביטוי להיבט רוחני כלשהו. כל איבר בגוף האדם מהווה ביטוי להיבט רוחני. כל איבר פנימי וחיצוני. והידיעה של האיברים הללו היא, היא, היא לא ידיעה, זה לא קשר שהוא סתמי. זאת אומרת, יש קשר הדוק בין הכושר, המאפיינים, התכונות הרוחניות של האיבר, לבין התכונות הגשמיות של האיבר. עוד פעם, כל דבר בעולם הגשמי יש לו מקבילה רוחנית. קבלה. וכל מקבילה רוחנית נהנית. או מתבטאת בתכונות הגשמיות של אותו דבר. עכשיו, זוכרים ששאלנו בהתחלה, האם המעשה באותו איבר, המעשה הגשמי, הוא ביטוי לעולם הרוחני, או שהוא באמת יוצר שינוי? תכף אדמו"ר כן יענה על זה. ומה כתוב בפתח אליהו, מאמר הפתיחה לספר הזוהר? כתוב ככה: יד ימין עימה, חסד דרוע ימין עימה, חסד, יד ימין מסמלת את החסד. יד שמאל מסמלת גבורה, ואחרי זה יש לנו את שער כוחות הנפש, שער עשר הספירות. יד ימין, מבט... יד ימין מבטאת חסד, יד שמאל גבורה. אבל הם לא מבטאים את החסד כפי שהוא בא לידי ביטוי בלב. מה זאת אומרת? יש לי רגש של חסד, רגש של אני אוהב את אשתי, של אני רוצה לתת לה. בסוף זה צריך לבוא לידי ביטוי איך. הרגש לא בא לידי ביטוי בשכל, זה לא המקום שבו הוא צריך להתבטא. מה היא רוצה, שעכשיו תחשוב עליה מחשבות אינטלקטואליות? מה, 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 מה היא רוצה? הס... האהבה, איך היא באה לידי ביטוי בסופו של יד... דבר? בידיים. הידיים הן אלו שמביאות לידי ביטוי את האהבה שלך. זאת אומרת, הידיים שנקראות עסקניות הן אלו שמגלות את הרגשות, את החסד ואת הגבורה, שגבורה יש לה כמה מובנים, המובן הפשוט והמהיר ביותר זה צמצום והתאמה. גבורה זה שאני ירא ממישהו, שאני מכבד אותו, שאני מפנה לו את המקום. אז מה אמר לנו עד עכשיו, מה אמר לנו עד עכשיו אדמו"ר הזקן? אחרי זה נראה את זה בכמה מילים מלשונו, הוא אמר לנו, בפתח אליהו כתוב שיד ימין היא יד חסד, מבטאת את החסד, כי איתה אני קונה מתנות, כשאני אוהב, אני מלטף, אני מחבק. יד שמאל, היא עוצרת את הגבורה, יש לה, היא מבטאת בעצם את הגבורה. אוקיי. Okay. אז עכשיו אמרנו, יש לנו, אנחנו יודעים מה התפקיד של הידיים, לבטא את רגשות הלב. נכון שיש בהם גם מעט מכוח השכל, אבל בעיקר הידיים מבטאות את רגשות הלב. עכשיו השאלה היא, מה התפקיד של האצבעות? בשביל מה יש לאדם אצבעות? בשביל מה יש לו אצבעות? חמש אצבעות. מי שמכיר, פה אנחנו קצת עמוקים, אני מקווה שתחזיקו מעמד. חמשת האצבעות, כל אחת מהאצבעות בעצם מבטאת... פירוק של האהבה שלי, או ביטוי של חלוקת האהבה, האצבעות, מחלקות... רגע, הקדמה יותר, יותר קלה אולי. בואו נלך ככה. הרגשות למה נועדו? אמרנו את זה בכמה וכמה פעמים עבור הזולת. כדי לקשור אותי עם מישהו, כדי לחבר אותי, נכון? לחבר אותי עכשיו עם בת הזוג שלי. האהבה, מה נועדה? לחבר אותי עם בת הזוג שלי. אבל האהבה לעצמה היא רק רגש, כוח בנפש. הכוח בנפש הזה לא מספיק כדי לחבר אותי. אז, אז, אז מה הוא צריך? ביטוי באיברים, בידיים, כמו שאמרנו. עכשיו, הביטוי שבאיברים הללו עוברים תהליך עד שהאהבה, הרגש שהנפש מאירה בי מגיע אל אשתי, עובר תהליך, מה התהליך הזה? שהוא עובר עכשיו מהידיים שלי, אף אחד לא מלטף את בת הזוג שלו עם המרפק, וגם לא עם זה, נכון? איך אתה מלטף את בת הזוג? בסופו של דבר, עם האצבעות. איך אתה, אתה מביע אהבה? עם האצבעות. בעצם האצבעות הן אלו שמקדמות, הן כמו הביטוי של העולם הרגשי שלך, והן אלו שמביאות אותו כלפי חוץ, הכי קרוב שאפשר למציאות. כשאתה רואה כלב נחמד, אוי, לא, הדוגמאות שלנו נוראיות, חייבים לשנות אותן, אבל, אבל... אז אל תשפטו אותי על פי הדוגמאות, אל תקפצו אליי. אתה רואה, בא לך עם תמלטף אותו פתאום, נכון? היה לך אהבה, היה לך משהו הדליק אותך? תנתקו את זה מהדוגמה הקודמת, שימו באמצע איזה כזה חוצץ. כן? <laughs> משהו הדליק אותך? ליטפת אותו עכשיו? היה לך, לך נחמד ללטף אותו, אתה תעלמו לטף אותו עם הערפק, כי, כי, כי מה, מה עושים לך האצבעות? הם הביטוי, הם מחלקים את הרגש לכמה מובנים. זה התפקיד של האצבעות על פי המובן הרוחני. אוקיי, בואו נתקדם עוד טיפה. זאת אומרת, האצבעות מחלקות את המעשה. מה יש לנו עוד בידיים? ציפורניים. והציפורניים, עכשיו זה מגיע לנו לקצת קטע רוחני ומיסטי, תחזיקו מעמד, הציפורניים בהם נשאר אומר אדמו"ר הזקן רוב הטומאה. זאת אומרת, הציפורניים, על פי הזוהר כתוב, בטו פרה אחידת. בציפורניים נדבקת הטומאה שנשארת. ולמה? מה קורה כשהרגשות שלי טובים זה יופי. הרגש יכול לעבור תהליך של שינוי. בקלות אתם מכירים את זה, אדם שהוא אוהב מאוד ופתאום מתהפך לו. אדם שמחובר מאוד ופתאום מתהפך לו. אדם שרוצה לעשות טוב ופתאום מתהפך לו ונהיה אדם מזיק, לא נעים, ביקורתי, אחד שאי אפשר להיות לידו, אחד שכל הזמן צריך להצטדק כדי, כדי לרצות אותו. מה קרה? הרגשות, תחשבו שהיה לנו סיום של הידיים בלי ציפורניים. אם הייתה בלי ציפורניים בעצם, אז, אז, אז כאילו היה משהו חסר, הציפורניים יוצרים איזה חוצץ, איזה, איזה סיום לאצבע. ומה קורה עם הציפורניים? כשהן מתארחות, הציפורן הרי, היא, יש לה מעמד יוצא דופן בגופה, באיברים. מצד אחד, אם תולשים לו מישהו ציפורן, זה כואב מאוד, כי הציפורן עדיין מחוברת, ויצא לו דם. אומר אדמו"ר הזקן, כן, טיפה דם. מצד שני, כשהציפורן מתארכת, אז אם אתה גוזר אותה, לא כואב לך, נכון? זה, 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 זה כאילו, הציפורן לא ממש שייכת אליך, היא כל הזמן גדלה, והיא לא שייכת אליך. אז מה אומר אדמו"ר הזקן? כן, שהציפורניים הם כמו השיער. השיער הוא מותרי מוחי, נקרא, על פי ספרות הקבלה. הוא כאילו הוא שאריות מהשכל, והציפורניים הם מה? מותרי הנפש, מותרי הרגשות. אוקיי, עכשיו מתחיל להתבהר לנו לאט-לאט הנקודה. זאת אומרת, אתה קם בבוקר, בואו נתחיל לסגור לנו קצוות. האדם קם בבוקר, ואז הוא קם בבוקר, מה, מה, מה מאפיין את הקימה שלו? כשהוא ישן, השכל שלו היה מנותק מהעולם הרגשי שלו. כשהתעוררת, אתה פתאום יכול להתעורר לתוך תוהו, לתוך מלא עניינים, לתוך דילמות, לתוך שאלות, לתוך מה קורה עם היום שלי. המטרה הגדולה היא לחבר רגע את השכל לתוך העולם הרגשי שלך, כדי שאתה תתניע אותו. הוא אומר, עכשיו, כשאתה ממש תקם, הניתוק הזה עדיין קיים. הרגשות מתנהלים בצורה עצמאית, הם רצים לאן שהם רוצים. אתה עדיין לא התבוננת במשהו, אתה עצבני על הילד ואתה כועס על זה, וזה לא מסתדר לך, ופה זה לא עובד כמו שצריך. אז אדמור, זה כן מסביר לנו ככה. המטרה של האדם היא לסלק מעצמו רגשות שנשארים לך, ואתה כאילו לא שם לב אליהם. דפקת איזה צעקה, דפקת איזה... איזה, איזה לא. כאילו, אתה, אתה כאילו לא שמת לב שהרגש שלך, שנועד לחבר אותך, נדבק בו, כמו שנדבק בציפורניים, נדבק בו, מה, איך הוא קורא לזה? טומאה. נדבק בו תנועה לא נכונה, ואז אתה דוקר את מי שסביבך. כאילו הציפורניים שלך לא נקיות. נשאר בהם מעט טומאה, מה זה מעט טומאה? נשאר בהם רגשות שלא מחוברים לשכל, ולכן הם לא מנוהלים כמו שצריך. ונשאר בהם עוף ניקיות, לפעמים זה או מרמור, שלא, שלא, שלא החלטת. היום מקסים, השמש זורחת, הכל יפה. ואתה, ואתה ממורמר, על מה אתה ממורמר עכשיו? פתחת את היום במרמור, איך הוא ייראה בצהריים? איך הוא ייראה בסוף? אז תהליך של נטילת ידיים הוא לא תהליך שכלי. אנחנו עכשיו מנסים להבין אותו כתהליך שכלי. הוא לא תהליך שכלי. כי העבודה על הרגשות הוא לא תהליך שכלי. בחלק מהדברים, חלק מה, מההיבטים זה שאתה בעצם מסתלק, מונע מעצמך רגשות לא רצויים, וחלק אתה מוצא, אם נתחבר לשיעור הקודם, אתה מוצא איזה... איזו נקודה גבוהה שמרוממת אותך, שמוציאה אותך מתוך המקום הלא רצוי שבו אתה נמצא. אז מה אומר לנו האדמו"ר הזה, כן? אומר לנו ככה. אתה קם בבוקר, הדבר השני שאתה עושה, אחרי, מודה אני לפניך, זה נוטל ידיים. הנטילת ידיים מבטאת בעצם סילוק של תנועות שהן לא רצוניות ולא לא רצוניות. יצא לך שהרגש שה... פועל, הרגש מניע אותך, אתה קם בבוקר. אבל אתה פתאום קם בבוקר ובלי לשים לב, אתה דוקר עם הציפורניים, שהן לא נקיות. הן לא נקיות במובן שהן נשאר בהן רגשות שלא מחוברים להבנה. אתה לא יודע כמה אתה שורד את הילד שלך עם ההצרחות האלה בבוקר. אתה לא יודע כמה אתה פוגע בבית. ורק כשאתה רואה, זה, זה התחבר לי ממש, כשאתה רואה כשאתה ער אחרי שנים של לימוד, לעד כמה התנועות שלך בבית מצמיחות או פוגעות בילדים ובסביבה, תאר לכך כמה אתה מניע אנשים או כמה אתה מכסה עליהם, אתה מבין עד כמה זה משמעותי לקצות ציפורניים, במובן של, הרי הרגשות, הביטוי לכלי הרגש הם הידיים, ואז אם זה הביטוי לכלי הרגש והרגש הזה מתחלק בתוך האצבעות, ולכן הכי חשוב שדיונים בהלכה, אם אני צריך ליטול את כל היד או רק את שלושת המפרקים, ואני לא אסבך אתכם עוד, אבל כל מפרק מבטא משהו אחר בנפש. ואז אם אני צריך ל ל ל לסלק בעצם, ל לבטא את הרגשות שלי, ואם נושרים ציפורניים, אז זה בעצם הציפורניים ארוכות, מלוכלכות, מנותקות כאילו מה... מכוונת הלב האמיתית, וכוונת הלב מנותקת מהשכל. אז הברכה של נטילת ידיים, זה כאילו אני קם בבוקר ואומר, אה, ואומר לקדוש ברוך הוא, אומר לעצמי, אני נוטל ידיים, ובזה שאני עובר את התהליך הזה, ויוצר תהליך של חיבור מחודש. זאת אומרת, אני לא מרשה לעצמי, מה מעלת האדם? שהוא לא מרשה לעצמו להתנהל כישות מנותקת שיש לו בעצם תחתונים ועליונים והם לא קשורים ביחד. מעלת האדם זה שהשכל שלו מניע אותו, שאני לא פתאום תופס קריזות בתוך הבית, שאני לא פתאום ממורמר, שאני לא פתאום מעיר את הילדים שלי ככה, שאני לא פתאום גוער על איזה מישהו בלי להבין, שאני לא פתאום נתון להתקפי כעס או להסתגר בתוך עצמי. זה מעלת האדם. שהוא מתבונן, שהוא מחבר חזרה את השכל שהלך לנוח בזמן השינה, ואז באמצעות זה הוא מניע את עצמו. הוא מחליט לאן הוא לוקח את עצמו. אז אני אומר לעצמי, או, אוקיי, אני מבריך, מוריד את הבורא לתוך עולמי, איך אני מוריד אותו לתוך עולמי? על ידי זה שאני עושה תהליך של נטילת ידיים, ועכשיו נשאר, ובתהליך של נטילת ידיים אני בעצם כאילו מוציא את ה... את הלכלוך מהציפורניים שעשויות לדקור אנשים אחרים, ויוצר חזרה תנועה של חיבור. עכשיו, נשארה לנו שאלה, שתי שאלות משמעותיות, כדי, כדי לתפור, להבין לעומק את נטילת הידיים, ואולי לתפוס אה, משפט מלשונו של אדמו"ר הזה כן. השאלה המשמעותית, האם התהליך הזה הוא תודעתי, או שהוא תהליך שמתרחש ממילא? זאת אומרת, הרי אני לא באמת עבדתי על עצמי מבחינה רגשית. אני עכשיו רק נטלתי ידיים. אז, אז איך זה השפיע עליי רגשית? אחד. שתיים, למה דווקא, זוכרים את השאלה שאיתה פתח האדמו"ר הזקן? כן? למה דווקא בזמן אה, אה, בן גוריון, בזמן לפני חורבן בית שני, החליטו על, על נטילת הידיים? למה דווקא אז? למה לא קודם לכן? שתי תשובות. אחד, האדמו"ר הזקן, כן, שתי תשובות שקשורות בו, זו בזו. בואו נלך רגע לאדמו"ר הזקן, כן, הוא אומר ככה. למה צריך להזכיר הזמן? למה דווקא אז? זו שאלה של אדמו"ר כן, נשאר נטילת ידיים. אך העניין הוא שאחיזת הקליפות מתפשטת מן הציפורניים. והוא אומר, רגע, והנה עתה יובן עניין מה שראו חכמי ישראל לגזור, עניין נטילת ידיים. למה? למה בח, ב, דווקא בגזירה של י"ח הדברים? הוא אומר, צריך להזכיר את הזמן. למה? כי אחיזת הקליפות מתפשטת מן הציפורניים. ואומנם כשמקבלים בתקופה הזו דווקא, באותו הזמן השיגו חכמי ישראל וראו שיש יותר מדי משיכה לקליפות. זאת אומרת, יש תקופות בחיים האנושיים, תקופות בחיים של העם היהודי, שיש יותר מדי דברים שמושכים אותך לאבל. ול... אתה, אתה רואה שיש, ננסח את זה בימינו, ככל שיש יותר אינדיבידואליזם, יותר אני במרכז, יותר קשה לי להסתדר עם בת זוג. יותר קשה לי להיות איתה לאורך זמן. כי, כי חונכתי שקשה לי לוותר קצת. ואני רוצה את הדברים שיראו כמו ש, שאני רוצה. לפני מאה שנה, אנשים לא, לא חודחו, מה זה מה אני רוצה ואיך שהבית יראה? אחי, התחתנת, תוריד את הראש, ת, ת, תלמד ל... החינוך היה שונה לחלוטין. אתה רואה למשל את זה על בני נוער. בן נוער שגדל ב... שלמד בפנימייה, או שגדל עם חבר'ה אחרים, הוא יודע לוותר, לב... אם הוא לא השחית קצת התנועה הזאת, הוא יודע לוותר לחברים, כי הוא מבין מהר מאוד שאם הוא לא יוותר, אם הוא לא יסתדר, כשאחד עושה בלאגן ואחד לא... הוא מבין מהר מאוד שאם הוא לא אוהב את התנועה הזאת בנפש, הוא לא יצליח להסתדר עם החבר'ה. ואם הוא מתפתח עם זה בזוגיות, אז גם הוא מבין שבתוך הזוגיות הוא צריך לעשות את זה. ומנגד, ול... מי שמאוד רגיל לחדר שלו, לא אומר את זה בביקורת, אלא בתנועה נפשית. ורגיל שהדברים נראים בדיוק כמו שאני רוצה, מגיל שבע עד, עד, עד גיל שלושים וחמש. אז קשה לי מאוד שתבוא איזו אישה או איש או בן זוג לתוך עולמי, והוא יחליט עכשיו שהדברים נראים אחרת. קשה לי עם זה עכשיו. קשה לי לוותר עכשיו על הדברים, קשה לי עכשיו לשנות. ויש תקופות בחיים האנושיים ובחיים היהודיים שאנחנו, יש לך יותר משיכה לקליפה, שדברים יותר מושכים אותך. למה? כי אתה הד... בתוך עולם כזה. תחשבו על העידן שלנו, כל כך קשה לילד להתמקד. מדברים על הפרעות קשב וריכוז. אני לא מכיר בן אדם שאין לו הפרעת קשב וריכוז. מכירים מישהו שאין לו הפרעת קשב וריכוז? מה זאת אומרת אין לו הפרעת קשב וריכוז? לכולם יש. למה? כי, כי מושך אותך מכל הכיוונים, והכל מואר, וטלפונים. ברור שיותר כיף לראות איזה סרטון ביוטיוב מאשר ללמוד עכשיו משהו. מה מה הנקודה? אז יש תקופות שדווקא בתקופות האלה צריך את הרמדי, את התרופה בעוצמה יותר ג אז הדור <אדומה> הזה כן אומר, אה, כל גזירות חכמים, לאורך כל הדורות, היה בהם רמדי, הייתה בהם תרופה מסוימת שהתאימה לדור הזה ולדורות שבאים אחר מכן. כי לא היה צורך בזה קודם לכן. זאת אומרת, בתקופה של הרומאים עומדים לכבוש את ירושלים, וה וה והיניקה על הקליפות היא גבוהה יותר. כמו שהיום יש תרופה אחרת. מי שלא לומד, למשל, פעם חסידות לא הייתה קיימת. מי שלא לומד על הנפש, לא מבין, לא מעמיק. כל כך קשה להתמודד עם רגשות לא רצויים, כל כך קשה להתמודד עם... איך אתה עושה את זה בלי ללמוד? לא, לא יודע, אני לא מכיר דרך בלי ללמוד, בלי לסדר, בלי, בלי להיות מונח, בלי להבין מה קורה לך בדרגות שונות, במקומות שונים, בזוויות שונות. אותו דבר, הוא אומר, אז, בימי שישבו וקבעו 18 דברים שבית, התגבר, שבית שמאי התגברו בהם, אז אחת המעלות הגדולות ביותר של ההתגברות הזאת הייתה תוצאה, אחת הסיבות הייתה תוצאה של... יניקה לחיצוניים, הציפורניים היו טמאות. ופה הוא נותן תשובה לשאלה השנייה, שזו תשובה מהממת בעוצמתה, ואיתה אנחנו נסיים. מה אומר אדמו"ר הזקן? כן. תחשבו על העוצמה. כשאני נוטל ידיים, כשאני נוטל את הידיים שלי, אני עושה מעשה שמשפיע על העולם כולו ועל תודעה שלמה. זה אחת ההנחות הכי גדולות של ספרות הקבלה והחסידות והכי קשות לקבלה, שכל אדם, בארבע האמות שלו, במציאות שלו, כשהוא משתנה, תודעתית, רגשית, פעולות שהן לא תודעתיות ורגשיות, שהוא עושה אותן ממילא, הוא משפיע על העולם כולו. זאת אומרת, כל תנועה היא לא סמל ל, אלא היא חלק מתהליך של תיקון עולמי. וזה כבר וואו. כשאני עכשיו, כשאני עכשיו משתלט על המחשבות שלי, משנה אותן, כשאני עכשיו מצליח לעורר שמחה, כשאני עושה איזה תנועה כמו פה, שהיא... נטילת ידיים הוא מצביע עליה? וואו, אתה יוצר שינוי בתארה בעולם כולו, וזה מחייב, וזה הופך כל אדם למשפיע, וכל אדם לבעל ערך. אז תחשבו על התודעה הזאת על הבוקר, שהאדמו"ר הזה, כן, מכניס לך אותה לתוך המציאות. אתה, ב, ב, בתנועות הקטנות של הבוקר, תראה כמה אתה חשוב. מי שמכיר אולי סביבה של מקובלים, רעיונות של מקובלים, מה הרעיון של קבלה? מי שעוקב למשל אחרי הרבי מלובביץ', כל תנועה, כל מילה. מדודה. כל, כל מעשה שלו הוא בעל משמעות. אין מעשה סתמי. הוא מחקה את הבורא. גם הבורא, אין אצלו מעשה סתמי. גם אצל הרבי אין מעשה סתמי. ככה אצל גדולי האנשים. אצלנו יש יותר מעשים סתמיים, לפעמים יש איזה, איזה משהו מכוון. הוא אומר, גם אתה, תדע לך שכל תנועה שלך, איך שאתה קם בבוקר, האנרגיות שהכנסת, הפעולות שאתה עושה על הבוקר, אופן ההתבוננות, הנטילת ידיים עצמה, אתה ממשיך לתוך המציאות שלך, ולתוך המציאות העולמית, נוכחות אחרת. ברוך אתה, מה שלמעלה מהעולמות, פתאום הופך להיות נוכח בתוך העולמות. באמצעות הפעולה הזאת אני מקדש אותו. אוקיי, על נטילת ידיים, שאלות. חייבים ליטול לפני שקמים מהמיטה, או שאפשר ליטול נטילה ראשונה באמבט? אני לא רוצה להיות פרומר פה ולהכניס פה, יש כי את, את, את דעות החסידות, אבל... אז, אז אני לא רוצה להיות, אבל, אבל על פי חסידות... נוהגים לא להלך ארבע אמות, כאילו לא לצאת מהמרחב שלך לפני ש... כדי שאני לא אקפוץ על ידים בזה, ב... ב... ולכן נוטלים ידיים לפני, אבל, אבל... יש... יש רבים שנוטלים כשקמים מהמיטה, ובמקום הנטילה הראשון, רצוי לא ליטול בתוך אמבטיה שהיא מחוברת לשירותים, אם יש את השאלה, כדי ליטול ידיים בעצם במקום שהוא לא בתוך... Mm -hmm. לא קרוב לשירותים, מקום טומאה. עוד שאלות, אוקיי.